שימו לב, הנה הרחבה של הכותל. איזה יופי, כולו לבן. תראו את הרכב, איך הוא מכוסה. רכב משטרתי שהוא מכוסה בלבן. חבל על הזמן, שימו לב. הכל לבן ויפה, מדהים, זה רחבת הכותל. חבר'ה, זה לא קל, קר מאוד, מאוד קר, מינוס אחד מעלות, עוזי יופי. חבר'ה, זה הכותל, חבר'ה, שלג בכותל, מי המאמין. לא מאמין, חבר'ה, שימו לב, איזה יופי, איזה דבר מדהים זה. אין דברים כאלה. איזה יופי. שימו לב. וואי, איזה יופי.